ואני עושה את הסרטון וידאו הזה כדי להראות לנו את מיכל הקובייה. חלק גדול מהאנשים שאלו לגבי המכלים, גם לגבי המידות שלהם, לגבי משקל, לגבי הצורה, אופן האחסון. ובסרטון וידאו הזה אנחנו נלמד יחד את כל מה שצריך לדעת על מיכל קובייה. המיכל קובייה הזה שאתם רואים, זה מיכל שהתכולה שלו היא 1,000 ליטר, מיכל 1 קוב, חלק גדול מהאנשים קוראים לו מיכל קובייה. זה מיכל שעשוי מפלסטיק, מצופה במסגרת מתכת, שאפשר לראות, המסגרת מתכת הזאת היא מסגרת מצינורות מתכת, הם מרותחים אחד לשני, הם מולחמים בהלחמה חשמלית, והמיכל הזה מוכנס פנימה אל תוך המסגרת הזאת, והוא נסגר כאן עם אותם ברגים שאפשר לראות כאן. על ידי שתי המוטות האלה בעצם מחזיקות את מיכל הפלסטיק בתוך המסגרת שלו. למי שרוצים לדעת, אז כן, אפשר לפרק את המוטות האלה ולשלוף את המיכל החוצה ולהשתמש בו לכל שימוש, או להשתמש במסגרת עצמה. עכשיו, המיכל עצמו הוא מרובע, הוא יושב על משטח פלסטיק, כמו שרואים, בשילוב עץ. זאת אומרת, אלה לוחות עץ, יושבות על רגלי פלסטיק. ויש למיכל הזה ברז. זה ברז יציאה, זה ברז פתיחה מפלסטיק, ברז גדול. הברז הזה יש לו נעילה, זאת אומרת, בסופו של דבר הוא אטום לחלוטין, ואפשר כמובן לווסת את יציאת הנוזלים ממנו החוצה. במצב מאוזן, הברז הזה בנוי כך שכל הנוזלים מהמיכל יתרוקנו. יש לו תעלת ניקוז בתוך המיכל, הוא בנוי ככה שכל הנוזלים יתנקזו החוצה. ויש לנו יש לנו כאן את פתח המילוי. הוא גם סגור על ידי מכסה, מכסה מתברג. זהו פתח המילוי. יש מכלים שמגיעים עם פתח מילוי יותר רחב, ובהחלט הפתח מילוי הזה מספיק למילוי של נוזלים בכמה צורות שקיימות. ויש לי כאן איזשהו חיבור שאני עשיתי, שאולי ייתן רעיון לחלק מהאנשים. הוא פשוט מכסה. מכסה מתברג של מיכלים. מיכלים מסוימים שאפשר למצוא אותם בחנויות חומרי בניין וכולי. פשוט לקחתי את המכסה הזה, קדחתי בו חור, הרכבתי עליו את הניפל פלסטיק הזה. זה ניפל פלסטיק שמתחבר. 3/4 צול, ועליו הרכבתי ברז פלסטיק, שיבר פלסטיק עם יציאה למחבר מהיר לגינה, ובצורה הזאת אפשר בקלות לפתוח את השיבר, לאגור מי גשמים במיכל הזה או כל נוזל אחר שאתם רוצים, ובקלות לצאת איתו למחברים סטנדרטיים רגילים. וכמובן, תמיד יש לנו את הברז אבטחה הראשי, סגירה פתיחה. וזהו בגדול המיכל קובייה, מיכל קוב. אם יש שאלות, בקשות, אתם מוזמנים לשלוח מייל או להגיב לוידאו הזה. זהו, תודה רבה, עד כאן.